מתחילים. אוקיי. הסתכלתי על השמש וראיתי רק ענן. אז חבר שלי הגיע והרגשתי נהדר. כשהביט לי בעיניים כמו בסרט מצויר. יוסי, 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 בוא נשב ונדבר. יוסי, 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 איזה יוסי של חבר. תארי את יוסי במילה. סבא. די ברור, מה? מתחשב. נדיב. תמיד חושב על אחרים. כל הזמן נותן לי גלידה. יש בו נדיבות, אין קץ. חכם, כי הוא כל הזמן מלמד אותנו וטוב לב. כי הוא נדיב, מה שהם אמרו. כדבק שמאחד את כולנו, הן מקבץ את בני המשפחה ביחד. הייתי אומרת. ביטחון. אכפת לי. אבא. סוכנות. סוכנות. הסוכן. הסוכן. יש גם פה סוכנת. מילה אחת? מושלם. נקס. מה אני אוהב, אוהבת, לעשות עם יוסי? הכל. אני אוהבת לטייל עם אבא, לטייל אבא ברחבי ארצות הברית, משהו רחוק, אדוונצ'ר, שהוא מגיע, נוחתים, ישר, נכנס לאוטו, יודע לאן זה. אני זוכר שהיינו בונים מטוסים ביחד עם ההדבקה. פרנסים אתנו פותרים כזה סודוקו או חידות שכאלה ומשחקים טניס. מה עם ללכת לבית כנסת ביום כיפור? מה את אוהבת לעשות עם סבא? לטייל, לאהוב, לישון, לאכול, לבקר את הנכדים. ללמד חשבון בזום. לעשות איתו רגל מתחשמלית. אני אוהב שאנחנו עושים שיעורים, כל הבני דודים מתל אביב ומחיפה, והיום גם בניו יורק. שהוא בא לפה לנגן איתו בגיטרה. יש ארבע ו... כולם ביחד. לאכול. את ארוחות החג. יש משהו בדרך שאיך שהוא עושה את זה ואיך שהוא ככה מנהיג את המשפחה בעניין הזה שפשוט נותן לנו רגשה ביתית וחמה ונעימה. ארוחות שבהן נשמרת המסורת היהודית. ללכת איתו לקניות שסבתא צועקת עליו. תופי ביצים! יוסי! יוסי! תופי ביצים! מבת שישי בכל נובמבר ברכה בלי שם או רמז שולח לך סיגליות בזר קשור בסרט. מה התפקיד הכי חשוב של יוסף? להיות סבא שלי. כאילו, אתם מבינים כמה אנשים היו יכולים לזכות להיות סבא שלי, אבל רק הוא, מכל העולם, זכה להיות סבא שלי. וכמובן שאני זכיתי להיות הנכדה שלו. מה התפקיד הכי חשוב שאני עושה? Number one, concierge. ברור שזה מנהל הכללי של בית הספר הריאלי העברי בחיפה. Number two, אבא. אבא שלי הוא הכי חשוב בעולם. מדריך טיולים. מנהל של בית הספר הריאלי. הוא מלמד המון אנשים. עושה הרבה תפקידים. אבל הכי חשוב זה שהוא בעלה של אימא, לא? להיות בעל הכי מושלם בעולם. בעל של ניצה. סבא נפלא לנכדים שלו. אבא נפלא לאחד לילדים שלו. תפקיד חייו זה באמת איש משפחה. סבא לתפארת. זה התפקיד חייו למרות שהוא עושה באמת ניהול, מנכלות, ניהול. אבל גם הוא רוצה זמן להיות איתנו. אבא, סבא, בעל ודוד ובן דוד מדהימים. איזה תכונה של סבא הייתם רוצים לעצמכם? הייתי רוצה לעצמי את האופטימיות. אופטימיות. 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 המצב רוח הטוב, התמידי, תמיד, שום דבר לא מעצבן אותו. יש לו סבלנות אין קץ.
הוא יושב עם הנכדים, מסביר להם דברים, זהו, כאילו, לא מתעצבן אף פעם. תמיד הכל בסדר, את זה הייתי רוצה. הוא יודע לשמור את הכסף. כאילו, שאם לי יהיה כסף, אני ממש לא אשמור אותו כמו שהוא שומר את שלו. אני רוצה את הביטחון שלו. עקשנות. אני רוצה את החריצות שלו. מספיק לעשות הכל, ואז יש לו גם זמן למשפחה. הרצון לעזור, בלי יכולת להתגמש בכל מצב, לראות את הטוב שבחיים. אני הייתי מאוד רוצה את הדרייב שלו, את התחושה שהוא יכול הכל, שהוא יצליח בהכל. תעיפי. זוהי הרכבת התחתית של חיפה. נסתכל מן המצפור, איך גורץ המגלור, תחבק אותי מבני הקור של חיפה. פה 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 פה. מה העצה הכי טובה שקיבלת מסבא? כשהיינו קטנות, הוא היה אומר, תסדרו את המיטה כל יום בבוקר. תסדרו את המיטה, וככה תצליחו לעשות שני קווים מקבילים ישרים בלי סרגל. מה ההצעה הכי טובה שקיבלתם מסבא? להתחתן עם ג'יי. לעבוד קשה, תמיד. שכואב זה לא רע. דברים של מתמטיקה. איך לחשב משולש? בסיס כפול גובה לחלק לשתיים. להיות מרוצה מעצמי. לעבוד קשה ולהיות חרוץ. להיות מי שאני. הרבה פעמים אני שואל את עצמי בכל מיני סיטואציות מה הוא היה עושה. לדוגמה אישית, שהוא מלווה בורי. ההצעה הכי טובה שלו? זה קל, להתעקש. Stay with it. להתעקש. להמשיך להתעקש ולהמשיך ללכת בתלם. אנחנו ממשיכים להתעקש. מה יש לך להגיד לסבא? וואה, זה באמת הולך להיות רציני. קודם כל, יום הולדת טוב. אבא, אני ואנחנו אוהבים אותך. מזל טוב על 70 שנה של הנאה וכיף. תודה שאתה מוצא את הזמן לבוא אלינו הביתה, לעשות איתי זום, להתעקש איתי. תודה שהוא בחיי כל כך משמעותי, כל כך הרבה שלי. הייתי אומרת תודה. איך שהוא כיבד את הוריי בשנות הזקנה, עזר להם והיה תמיד לצידם. המון המון שנים טובות של בריאות, משחק טניס, הנאה מהמשפחה. מזל טוב עד 120. שתמשיך להיות כמו שאתה. אני אגיד ליוסי תודה על זה שגידלת את הילדים שלך בכזאת הצלחה. אחד אחד הילדים הילדות, ג'יי ומיני וביבי, ובעקבותיהם יש דור נוסף של נכדים נהדרים, ואני ממש מרגישה ברת מזל להיות חלק מהדבר הזה שיצא אותה. האבא שלי, הוא הכי חשוב בעולם, ובאמת בזכותו אני מאושרת ויודעת שתמיד את הביטחון, את הגב, ואני כל כך מעריכה את כל מה שהוא עושה בשבילנו. אבא שלנו הוא האיש הכי נדיב, שמח, טוב לב, אופטימי בעולם, ואנחנו רוצים שהוא יהיה בריא, חזק ומלא רעיונות ואנרגיות ורצון להשקיע אותם בנו ובילדים שלנו עוד הרבה מאוד שנים בחברה. וביי. מזל טוב, אוהבים אותך. אוהבות אותך. אוהב בעולם. יצא נורא רציני בסוף. ביי.